אנחנו נכנסים היום לסגר אה, שלישי, הרבה יותר חמור מקודמיו, אה, מכיוון שהעולם לא מצליח להשתחרר. אה, עם התרופות, כל אחד שמע, יש עכשיו אה, נגיף יותר חזק באנגליה, באנגל, אה, עוד יותר חזק בדרום אפריקה, ואף אחד לא יודע מה מצפה לנו בהמשך. אה, אין ספק ש... כל הנגיף הזה הוא נועד לפקוח את עינינו, לעשות משהו, כמו שאנחנו עומדים בכל מקום בתורה, נגיפים, מגפות, לא באו סתם אף פעם, מישהו שלח אותם. והקדוש ברוך שלח אותנו, שלח אותם אלינו, פעם ראשונה לא הבנו, פעם שנייה לא הבנו, אולי הפעם נבין. בדרך כלל מגפות באות לומר לבן אדם, צא מהמקום שבו אתה נמצא, תעלה כיתה. כך היה במגפות שנגף השם את פרעה, אומר לעם ישראל, צאו, אתה לא יכול להחזיק אותם עוד. כך הייתה המגפה בימן דוד, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תפסיקו מהאיש תחת גפנו ותחת עינתו, הגיע הזמן לרכוש את הר ציון, את נחלת השם. תמיד זה היה כך. כך היה כשעם ישראל נתקע במדבר, לא רצה להמשיך לארץ ישראל. הקדוש הוא אומר להם, אתם לא יכולים להיות תקועים במדבר. זה לא רק בעיה של פרעה, גם שלכם. אתם צריכים להתקדם קדימה. הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו להתקדם קדימה. זה כל העניין. תמיד זה ככה היה לכל אורך התורה, בנביאים, בכתובים. וכל אחד אומר לעצמו, מה אני מתקדם? מה עם ישראל מתקדם? מה העולם מתקדם? אז אנחנו יודעים מה המסלול, יודעים לאיפה אנחנו צריכים להגיע. יהי רצון שנזכה באמת בסגר הזה לפקוח את העיניים, להתבונן, לעלות, להתקדם, כל אחד, ובעזר השם, הוא רחום, יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו, ולא יאיר כל חמותו. יהי רצון, אדוני הושיע, אמר לי, יחנן וביום קורנו.